בבית החולים זיו בצפת מושפז עדיין אביגדור חיות, שיצא הערב בצאת השבת להלוויית בנו, ידידיה, בן ה-13, שנהרג באסון אתמול במירון. מכרים ותומכים התפללו איתו מחוץ לחדרו בבית החולים גם במהלך השבת. סך הכל מושפזים בבתי החולים ברחבי הארץ 16 פצועים, 5 במצב קל, 7 במצב בינוני ועוד 4 במצב קל. ממה סובלים? בעיקר שברים בגפיים, שברים בעצמות הרגליים, שברים בצלעות, הפצוע מכירורגיה הם שברים בצלעות, קונטוזיה ריאתית, בעיקר שברים ומכות או לחצי מעיכה שהאנשים האלה סבלו. היום הגיעו מעט בשורות חיוביות, ילד בן 11 וגבר בן 52, שהיו מונשמים ומורדמים בבית החולים רמב״ם, נגמלו ממכונת ההנשמה ושבו להכרה. נפלו עליי, על הרגליים. חצי גוף תחתו, חצי גוף עליון, הייתי משוחרר, חלתי עם פנים למטה, אבל משוחרר. מנסה להרים את הראש, משתדל לא להתאמץ מדי, אפילו לאבד כוחות. בין רגליים של אנשים, שזה גם כנראה קצת סיכך. התפלל השם, שלא יהיו נפגעים, שנהיה בריאים. הפצועים בבתי החולים עדיין משחזרים את הרגעים הקשים ממירון ואת התחושות הטראומטיות. פשוט קרסנו אחד על השני. אני הייתי מהשורה השנייה, השלישית, ומחצו אותי עד המותן. במשך אני חושב 10 דקות, 12 דקות, הרגשתי שאני לא עומד כבר מהזרם. היה אנשים מתחתיי שלא נשמו כבר. היה צרחות נוראיות. של אני לא נשם, ולאט לאט גם מהמקומות שהפסיקו הצרכות. ברחבי הארץ נרשמה התגייסות גדולה של אזרחים, שבאו לתרום דם לנפגעי האסון. 2,200 ישראלים עשו זאת, והגיעו לנקודות השונות של מד"א ברחבי הארץ. בצאת השבת צפויים עוד פצועים להשתחרר מבתי החולים, ולאט לאט להחלים ולחזור לחיים, אחרי שנפצעו באחד האסונות הקשים שידעה המדינה.